אנחנו כעת עם המכשיר עצמו, נעבור למאפיינים השונים, הממשקים השונים, ולאחר מכן ניכנס למערכת הפעלה. זהו המצב שהמכשיר נמצא בסטנדביי, יש לנו שעון אנלוגי, מסך מגע 3.5 אינץ', בקצה העליון תוכלו למצוא את כניסת ה-HDMI וכפתור הכיבוי הדלקה וכניסת האוזניות. מאחור נמצאת מצלמת ה-12 מגה פיקסל עם הפלאש, פלאש קסיון איכותי. מימין נמצא מקש השליטה בווליום, מקש הנעילה, מקש הצילום, ומצד שמאל נמצא כניסת המיקרו SD, כניסת כרטיס הסים, כניסה למחשב או חיבור USB חיצוני. חזרנו כעת עם המכשיר, אנחנו נעבור כעת על המערכת. זוהי כאמור סימביאן 3, מערכת ההפעלה החדשה של נוקיה. בעצם היא מאוד מאוד דומה לסימביאן הראשונה שנמצא עליה N97 ודומיהם, עם כמה פיצ'רים, מעט שינויים, אנחנו כעת נעבור עליהם. כפי שאתם יכולים לראות, זהו מסך הבית, תוכלו לעבור בין מסכי הבית בצורה כזאת, שלושה מסכי בית ישנם פה. נוכל להוסיף ווידג'טים, להסיר ווידג'טים בצורה מאוד פשוטה, תחת אפשרויות, עריכת מסך הבית. נוכל להסיר ווידג'טים, להוסיף ווידג'טים, איך שנרצה, תחת אפשרויות, עריכת מסך הבית, ופשוט לגרור את המיקום, או לחילופין, אם להגדיר את הווידג'ט ולהסיר בהתאם את הקיצורים שלנו. אנחנו לדוגמה הוספנו כאן את הווידג'ט של האתר, שמציג חדשות מתחלפות. נוסיף כעת ווידג'ט חדש. והמוזיקה, ובעצם יש לנו כאן בצורה כזאת שפת הווידג'ט. ניתן כמובן להפוך את המכשיר ולעבוד לרוחב איך שנרצה. וכן, זהו, אלו מסכי בית, ניתן להוסיף ולהסיר איך שנרצה. מפה יש לנו ישירות גישה לפרופילים שלנו, או לחילופין מצב הקישוריות, וגישה השעון שמאפשר לנו להוסיף התראות חדשות כשעון מעורר. מכאן נוכל לעשות ישירות שיחה, נוכל לחייג או לחפש בספר טלפונים, כרגע כמובן ריק. לא תוכלו באפשרויות למחוק את מסך הבית ולשנות את תמונת רקע של המכשיר. גישה לתפריט הראשי מתבצעת מהכפתור הממוקם למטה, לחיצה עליו תכניס אותנו לתפריט הראשי, לחיצה נוספת תגיע לדף הבית. בעצם דף הבית, גם אם אנחנו בתוך אפליקציות, הכפתור הזה יאפשר לנו להגיע אליו. כאן אנחנו רואים בעצם את כל היישומים השונים, ההגדרות השונות, גישה לאינטרנט, לחנות. אנחנו כעת נתחיל מנגן המוזיקה. נוכל לבחור, נראה לכם את בחירת האלבומים. נבחר את האלבום הזה. נגביר את הווליום. ניכנס לראשי, נוכל לראות כאן את השליטה בווליום בווידג'ט שהוספנו
שהוא קודם. עוד בתפריט הראשי, יכולו למצוא את אנשי הקשר, לוח שנה, גישה לתמונות שלנו. נכנס לתמונות לדוגמה. נוכל לעבור בין התמונות בצורה כזאת. עוד דברים שנוכל למצוא כאן, עוד דפדפן האינטרנט. אנחנו ניכנס כעת לאתר שלנו, ובדרך תוכלו לראות את המקלדת המלאה. אם נהפוך את המכשיר בצורה הזאת, נוכל פשוט להקליד. הנה האתר עלה. יש כאן כמובן תמיכה במולטי-טאץ', ניתן להגדיל ולהקטין. צורה נוחה יותר, דפדפן מאוד שופר, יש לי לציין. תוספות נוספות במכשיר, תוכלו למצוא כאן את הוידאו, נגן הוידאו. גם תומך דיווקס, יש לציין. עוד בתפריט הראשי, נוכל למצוא כאן את גישה לחנות, זה ה-Obi Store. וכאן בעצם הורדנו את האפליקציה של האתר. אנחנו נוריד את אפליקציות שזם לדוגמה. יש לציין שה-Obi Store מאוד השתפר, הרבה יותר נוח לעבוד איתו, הרבה יותר אינטואיטיבי, מהיר. בצורה כזאת הורדנו את האפליקציה. הנה הוא סיים. ובעצם ככה הפעלנו את האפליקציה בצורה פשוטה, שבעצם היא נוספה לנו בתפריט הראשי תחת יישומים. אם אנחנו כבר פה, נעבור על מה שיש לנו שמגיע יחד עם המכשיר, אם זה כלי משרד. הוא מוכר לנו מה-E71-92, כמו ה-Quick Office, מנהל קבצים, שאגב, בין המערכות היחידות שמגיעות מנהל הקבצים בילדין. יש לנו כאן אפשרות להגיע לעדכון תוכנה של המכשיר, להפעיל את המצלמה, אפליקציות השונות שהורדנו. יש כאן את Obi Maps, והגדרות שונות של המכשירים, זה פרופילים, והגדרות הטלפון. שנוכל לשנות. כעת נרצה להדגים לכם את חיבור הדיסק און קי לכבל. אנחנו נחבר את הכבל למכשיר בצד. מה שאוטומטית יקפיץ לנו את מנהל הקבצים. זיכרון, לדוגמה, נעשה העתקה. אתם רואים, זה G אצלנו. נעתיק התיקייה הראשית. בצורה פשוטה מאוד, נוכל גם להפעיל דברים מהתיקייה. נעתיק את הקבצים בצורה מאוד מאוד פשוטה, ויכול להיות מאוד שימושי. שאתם זקוקים לזה. אז
הדבר האחרון שאנחנו רוצים שתראו, זה המצלמה, בעצם גולת הכותרת של המכשיר, 12 מגה פיקסל, הראשונה בנוקיה, נרחץ על כפתור הצילום, שיקפיץ לנו את המצלמה, בעצם תחת ההגדרות השונות, יש לנו כאן מגוון אפשרויות שונות, אם זה טיימר, זיהוי פנים, הגדרות של החדות, ככה שתוכלו בעצם לשפר את איכות התמונה. יש לנו אפשרות כאן לקבוע עם פלאש או בלי פלאש, כפתור למעבר לצילום וידאו, גם כאן ההגדרות נוספות, וכפתור אפשרויות בעצם מאפשר לנו להגדיר את ההגדרות הנוספות של המצלמה, אם זה איכות הצילום, בשאר האפשרויות הנוספות. עד כאן סקירת הוידאו למכשיר הנוקיה N8. תודה שצפיתם, אני הייתי איתי מקמל, להתראות.